זה להפוך את יום העצמאות ליום שכולו תורה, זה דבר ענק. אם הדיוט כמוני מבין את זה, אז בשמיים זה בטוח נחשב הרבה יותר, כן? זה דבר נפלא שאנשים מוותרים על כל מיני פיקניקים וטיולים והבלי אבלים ויושבים מהבוקר עד הערב לשמוע דרשן אחרי דרשן, זה דבר נפלא. בעזרת השם, ועוד יש לכם אחריי דרשן, אסור לי לבייש את הפירמה, אתם יודעים מי מגיע אחריי, עכשיו רק נודע לי. זכיתם, באמת זכיתם, ואני אשתדל בעזרת השם להשיג מהזמן הזה שיש לנו פה ביחד את המיטב. אתם יודעים, יש שאלה מפורסמת ששואלים הרבה אנשים היום, כבוד הרב, אנחנו קוראים בתורה כל הזמן ניסים, ניסים, ניסים. התורה מלאה בניסים. הקדוש ברוך הוא עשה המון למען עם ישראל. נס הזה והנס הזה. יש בתורה בערך 100 ניסים מתוארים. קריאת הים, עשרת המכות, כל מיני ניסים שקרו. משה עם הסנה, כל מיני דברים. למה היום אין ניסים? שואלים אנשים. כבוד הרב, למה היום אין ניסים? מה אתה חושב? אחד אמר לי פעם, כבוד הרב, אם הקדוש ברוך הוא עכשיו יעשה רעידת אדמה, אני עכשיו חוזר בתשובה. אמרתי לו, מה אתה חושב שכל יום הקדוש ברוך הוא, כל אחד שרוצה איזו הוכחה, הקדוש ברוך הוא יזעזע את העולם בשבילו? זה רוצה גשם, זה רוצה רעידת אדמה, זה רוצה ככה, זה... כל אחד יש לו משהו. זה לא עובד ככה. אבל בכל זאת, השאלה בעינה נותרה. למה אין היום ניסים גלויים כמו שהיה בתקופת יציאת מצרים וב-40 שנה במדבר? חשבתם פעם על השאלה הזאת או לא? למה יש פה? ניסים כמו שהיו בתורה, יש? אין ולא היה. לא, לא קרה, אבל יש לך היום כאן יותר מלחמות בצפון. נכון, נכון. אבל אתה יודע מה ההבדל בין נס שמוכח לנס שאפשר להתווכח עליו? שלמשל, דוגמה היום, אתה בא ואומר, תראה, ניצחנו במלחמה, השם עזר לנו, יבוא הכופרים ומיד יגידו, מה? יש גם עמים אחרים שניצחו וזה, זה לא, זה אנחנו, יש לנו צבא חזק, התאמנו, יש לנו מרגלים, יש לנו מודיעין, יש לנו נשק מתקדם, יתרצו את זה בכל מיני תירוצים. גם אדם לא היו לו, נגיד, 20 שנה ילדים, הלך לאיזה צדיק גדול, נתן לו ברכה, גזר, נולדו לו ילדים, מה הוא יגיד? טיפולים, סוף סוף הטיפולים עבדו, הנה נולדו תאומים אחרי כמה ניסיונות. הוא לאו דווקא משוכנע ב-100% שזה ברכת הצדיק שגזרה. זאת אומרת, יש דרך להתווכח, אבל שרואים שכל המים במצרים נהפכו לדם, אין על מה להתווכח, אתה מבין? זה שרואים מיליארדים של צפרדעים או הרבה או כל מה שקרה במצרים או שהים נפתח, כל הדברים האלה, זה כבר אי אפשר הרבה להתווכח, מה יכולים כבר לומר, כן? משה מכה בסלע, יוצא מים, כל מיני ניסים כאלה שאנשים ראו בעיניהם, ואנשים שואלים למה השם לא עושה היום בעולם, לאו דווקא איתנו, בכלל בעולם כאלה ניסים. מה אתם אומרים? אז באמת, באמת, בתורה כתוב שבאיזשהו דור מסוים, שאנחנו כבר מזמן עברנו את הדור הזה, יהיה מצב של הסתר פנים. ביום ההוא אסתר אסתיר פניי מהם, אסתר אסתיר פניי מהם. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא משנה מוד, כמו במכונית יש לך כל מיני מודים, מעביר למוד כזה, מוד כזה, הקדוש ברוך הוא משנה מוד בבריאה. עד עכשיו היה מצב של ניסים גלויים, מעכשיו הכל יהיה מוחבא בחוקי הטבע, אני מחביא את הכל. אז נשאלת השאלה, זה טוב או רע? זה טוב שהקדוש ברוך הוא עכשיו מחביא את הניסים או לא? מה אתם אומרים? זה דבר חיובי או דבר שלילי? היום זה בעצם הנס. זה שתפסו אתמול את ה-10 פצצות, אבל היום זה היה צריך להתפוצץ ב-10 מקומות שונים. מטוס לא שמעתי, אבל שמעתי שתפסו 10 פצצות באיזה מכונית שירמדו להבריח לכאן. 10 פיגועים רצו לעשות. 10 קילו.
לא, לא, אמרו 10 פצצות, ככה שמעתי. טוב, לא, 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 אבל מבינים שהיה ניסים גדול. אבל עוד פעם, גם הפצצות האלה תבוא לכופר, יגיד השם? החיילים! חיילים, גששים, יש מצלמות, אינפרה אדום, ימציא לך 1001 תשובות. לך תתווכח איתו עכשיו, מי צודק. אני מדבר רבותה על ניסים שאין עליהם עוררים. המצרים בעצמם ראו, התחילו, לא, השתגעו, מה זה? אמרו לו, אצבע אלוקים הוא. החרטומים אמרו לפרו, אצבע אלוקים היא. זאת אומרת, הכופרים הגדולים שמאמינים בעבודה זרה, הודו, אצבע אלוקים היא. גם פרו בתחילת דרכו אמר, מי השם שישמע בקולו? ומה בסוף הוא אמר? קחו גם קורבן בשבילי, תתפללו עליי. מה אתה רואה? עבר אצלו שינוי, הוא ראה מה שקורה, גם הוא נכנע בסוף. אז בואו אני אגיד לכם דבר שהרבה לא יודעים אותו. לניסים האלה היה מחיר כבד מאוד. אף פעם השם לא עשה לנו נס בחינם כמו שהרבה חושבים. לנס יש מחיר עצום. בואו אני אגיד לכם כמה מהמחירים של הנס, תבינו למה בכלל לא בטוח שזה דבר רע שאין כבר ניסים גלויים כמו שהיו פעם. דבר ראשון, כשיש ניסים שמשה זורק את המקל על הרצפה והוא הופך לנחש, גם החרטומים המצרים, ילדים, זורקים את המקלות וזה גם כן נהפך לנחש. זאת אומרת, אלה כנגד אלה ברא השם. הקדוש ברוך הוא חייב שיהיה איזון בבריאה, חייב שיהיה איזון, כי אחר כך תתבטא לבחירה, אם כולם יראו ניסים כל הזמן, בטח שיהיו דתיים כולם. מה השאלה בכלל? אם אדם נתן צדקה מיד הרוויח כפול, אם אדם חילל שבת מיד התפוצץ למוות, יש מישהו שהיה מחלל שבת? יש מישהו שהיה מפסיק לתת צדקה? כל פעם שנתתי כסף מיד הרווחתי כפול, אז אני כל היום רק נותן כסף. למה? כי אני רוצה להרוויח כפול. זה לא בחירה, וגם לא הגיע לך על זה שום שכר. אלא רבותיי, שימו לב, בזמן הניסים היה להם גם את בלעם, יודע דעת עליון. בלעם שקול כנגד משה. כתוב שכל מה שמשה ידע הוא גם ידע. בלעם תמה כזה, פושע כזה, עובר עבירות של עונש מוות אפילו לגוי, חי עם האתון שלו, שגוי שעושה כזה דבר זה עונש מוות על פי התורה, זה נגד שבע מצוות בני נוח, והקדוש ברוך הוא נותן לו מין נבואות כאלה, יודע דעת עליון, הוא יודע לכוון באיזה שנייה לקלל, וחס וחלילה הכללות שלו מפילות חללים על המקום. והעין שלו, סתום עין הוא היה, העין האחת שהייתה לו יכולה לעשות כזה נזק של עין הרע, לגרום לאסון נוראי, עד כדי כך שהקדוש ברוך הוא הסתיר מעיניו דברים. היה קדוש ברוך הוא צריך להתערב כדי שהכוח של הבלעם התמה הזה לא יעזור, לא ישפיע כנגדנו, עד כדי כך. זה דבר מאוד מעניין. מה אתם אומרים? בלעם היה אדם חכם או שהיה אדם טיפש? מה אתם אומרים? אדם טיפש יכול לדעת דעת עליון? אדם טיפש מתחננים אליו, תבוא ניתן לך את כל הכסף של הזהב בעולם? לא ראיתי עוד אנשים טיפשים שקיבלו כזה תפקיד מאיזה מלך. דעת בעמתו לדע, איך היה לדע? רשום בלק חכים מבלעם, אז רגע אני אגיד לכם משהו. בואו אני אגיד לכם פסוק שבלעם אמר, שזה מופיע בתורה וזה גם מופיע בסידורים האשכנזיים. איך מתחיל סידור אשכנזי? מה טוב הוא עליך יעקב משכנותיך ישראל. הוא ראה שהאוהלים של עם ישראל לא מקוונים הפתחים זה כנגד זה, אלא כל אחד נטוי לצד שלא יהיה חוסר צניעות. אז הוא אמר משפט כזה שדיבר על הצניעות, מה טוב הוא עליך יעקב משכנותיך ישראל. תגידו לי, אני אשאל אתכם שאלה, חסר לנו גדולי עולם יהודים לצטט אותם בסידור? דווקא את התמה הזה צריכים להכניס בסידור? מה קרה לאשכנזים? הם לא מצאו אף אחד נורמלי להכניס דווקא את הפה התמה הזה? אז אמר לי פעם איזה חכם, הוא פעם אמר לי את הדבר תורה הזאת. אמר לי, תגיד, אתה חשבת למה אנחנו אשכנזים מתחילים את הסידור במשפט שאמר בלעם? לא יכולנו להביא איזה משהו ממשה רבנו? הרי גם למשה יש פסוקים יפים בתורה, נכון? אז למה משה, למה אנחנו התחלנו דווקא מבלעם?
קודם כל ללמדך שכל מה שבלעם הוציא מהפה זה הכל קודם כל נבואה, זה לא סתם בתורה, זה אחד, תכף אני אראה לכם הוכחה גם. ודבר שני גם ללמד אותך לקבל את האמת ממי שאמרה בלי פוליטיקה. אני אסביר לכם מה אני מתכוון. היום הרבה פעמים אנשים מתווכחים, יש איזה מישהו שהוא רשע, אמר משפט, ישר קוטלים אותו, לא מתייחסים לכלל מה שהוא אמר, מה משוגע, מטומטם, זה, קוטלים אותו. רק שנייה, לפני שאתה קוטל אותו, נכון שהוא רשע, נכון שקבל את עונשו, הכל טוב ויפה, אבל מה שהוא אמר אמת או לא? עמד פה איזה רשע חילוני בממשלה, דיבר נגד החרדים, כל מה שהוא אמר שקר? או שמשהו שהוא אמר אמת וצריכים לעשות עליו חשבון נפש? אולי חלק ממה שהוא אמר זה ביקורת אמיתית שאנחנו צריכים להשתפר ולמנוע חילול השם? לא, לא, ממנו לא רוצים לשמוע בכלל. מלמדים אותך חכמי הסידור, קודם כל תדע מה שאמת, אפילו אמר את זה אדם רוצח, תמה, שפל, שנוא על השם, זה אמת או שקר? קודם כל תלמד להודות על האמת, מה שאמרת האמת, אבל ממך לא נקבל מוסר. זה כן, אם יש לי צדיק ורשע, שניהם אומרים את אותו דבר, ודאי שאני אצטט צדיק, מה אני צריך את הרשע? כל החינוך פה ללמד אותך שאת האמת חייבים לקבל מכל אדם. ללכת להתחתן איתו זה כבר עניין אחר, אבל לקבל את האמת צריך ללמוד בלי קשר לפוליטיקה, ספרדי, אשכנזי, רב גדול, תלמיד מתחיל, חרדי מלידה או בעל תשובה, לבוש בחליפה שחורה עם כובע וזקן או ג'ינס עם חורים, אמר אמת או לא אמר אמת? אם אמר אמת, בוא נענה, נראה אם יש לנו מה לענות. אם לא, תודה על האמת. זה יהדות בשני מילים. מה זה יהדות בשני מילים? במילה אחת. אם היום אומרים לך רבותיי, אם אומרים לכם, תגידו לי מה זה אמת, מה זה יהדות במילה אחת, המילה מודה. מודה יש לה שתי משמעויות, מודה על האמת ומודה מלשון תודה, וזה כל היהדות. כל היהדות יש לה שני רגליים, מודה ומודה, מודה על האמת ומודה מלשון תודה. כל היהדות זה חינוך לשני דברים, שימו לב, כל התורה, כל המצוות, כל המוסר מלמדים שני דברים, אחד תודה, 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 תודה כל היום וכל הלילה, תודה, הכרת הטוב, כפויי טובה, הקדוש ברוך הוא לא סובל, הכל תודה, תודה, תודה. שדדו אותך, אתה אומר תודה, אתה מגיע לכביש, משלם אגרה, נותנים לך עודף, היום הכל כבר אלקטרוני, אבל פעם זה היה עם עודף, שדדו אותך בכביש, אתה אומר לו תודה, השתלטו פה על חוף הים, לוקחים לך כסף, אתה משלם, נותנים לך עודף, אומר תודה, שודדים אותך יום ולילה, אתה אומר תודה, עוזרים לך, לא תגיד תודה. ותמיד להודות על האמת, בלי קשר לפוליטיקה. יש היום אנשים שהם פוליטיקאים 100%, כל דבר שהם עושים זה קודם כל מה יצא לי מזה. אני בא למקום, אומר להם מה שהם רוצים לשמוע, כי אני רוצה שיצביעו לי לממשלה. הולך מעיר אחרת, אומר להם מה שהם רוצים לשמוע כדי שיצביעו לי לממשלה. מה שאמרת פה ומה שאמרת פה זה דבר והיפוכו, את מי זה מעניין? כמו כל האירופאים הצבועים שבאים לפה, נוחתים פה בארץ, you have the right to defend yourself, יש לכם את הזכות להגן על עצמכם, נוסעים רבע שעה לרמאללה שם, מה עושים לכם הישראלים? פשע נוראי, נוכל שכמוך, לפני שעה באת על הישראלים, אנחנו מכירים בסבל שלכם, לא ייתכן שיפציצו כאן אזרחים, עוברים לשם, מה עושים לכם הישראלים? פשעי מלחמה, נוכל גמור, אין לו אפילו גרם של איסורי מצפון. פה אמרתי דבר אחד, אחרי רבע שעה אמרתי הפוך. למה? אין לו יראת שמיים. בלם שיש לו יראת שמיים הוא פוחד מהשם, איך אני יכול להגיד דבר והיפוכו תוך שעה? מילא עבר חודש שכחתי, תוך שעה דבר והיפוכו? אני, עדיף לא לדבר. מה, להיות נוכל? לעמוד מול קהל ולשקר? זה לא היהדות, זה ההפך מהיהדות. אז נחזור רגע לעניין. לניסים רבותיי יש מחיר. התחלתי לתת דוגמה מבלעם. יש עוד דבר שלומדים מבלעם. מהו? בלעם לימד אותנו על העולם הבא שלנו.
אם פעם מישהו שואל אותך, תגיד, כל הזמן הרבנים אומרים גן עדן של יהודים, עולם הבא של יהודים, כל ישראל שלהם חלק לעולם הבא, חוץ מהרשעים כמובן, שאין להם חלק לעולם הבא, אבל כל יהודי נולד עם כרטיס לעולם הבא. ממי למדנו הרבה מזה? מבלעם. כתוב בנבואה שלו, תמות נפשי מות ישרים ותהי אחריתי כמוהו. תרגום לעברית, תמות נפשי מות ישרים. מי נקרא ישרים בתורה? ישורון וישמן ישורון ויבת עם ישראל, שיש לו דרך ישרה, כן, שהשם נתן לו את האמת. תמות נפשי מות, מות ישרים, אני רוצה למות כמו היהודים. מה זאת אומרת? מה, היהודים והגויים מתים בדרך אחרת? יהודי מת ממחלה, גוי מת ממחלה. יהודי תאונה, גוי תאונה. יהודי מת מזקנה, גוי מת מזקנה. כולם מתים אותו דבר. מה זאת אומרת תמות נפשי מות ישרים? אני רוצה למות כמוכם ותהי אחריתי כמוהו. והסוף שלי, הרי כתוב בתורה, להטיבך באחריתך. בסוף שלך אני אטיב לך. אך כתוב, למען ענותך, לנסותך, לדעת את אשר בלבבך, תשמור מצוותי אם לא. ומה כתוב מיד אחרי זה? להטיבך באחריתך. כל התכלית של הניסיון והקשיים והעינויים של החיים, להגיע לתכלית האמיתית שהיא הטוב בעולם הבא, שהוא טוב נצחי ללא הגבלות ומעולם לא תמאס בו. כל הטוב שיש בעולם הזה נמאס. גלידה נמאס, סטייק נמאס, ספורט נמאס בסוף, סרט נמאס, מוזיקה נמאס, הכל בסוף נמאס. כל דבר שתעשה פה, תגיע לרוויה, תמאס בו. אי, נמאס לי, אבל היית מת על זה, מה קרה? כמה יצא מאף? אבל בעולם האמת, שם אין, אף פעם זה לא ימאס, כי זה טוב אלוקי, רוחני, נצחי, הוא נועד ועוצב כדי שהוא יענג אותך לנצח נצחים, ואף פעם לא ירד לך אחוז מהעונג, אחרי מיליארד שנה אפילו. תחשבו מה זה. זה אדם הוא עכשיו בעונג, כתוב יושבים צדיקים ועטרותיהם לראשיהם ונהנים מזיו השכינה. מה פירוש המילה? נהנים מזיו השכינה, כמו איזה דבש שנוטף לפה של התינוק או של הילד, והוא ככה מבסוט. זה רק כמובן משל. נהנים מזיו השכינה, זאת אומרת, זה דבר שוודאי ובוודאי עונג הכי גדול שאפשר לדמיין. מבחינה רוחנית, שזה דבר ענק. כל העולם חפש רוחניות, כמו שאתם רואים. כולם חפשים דברים רוחניים. העונג הכי גדול שאפשר לדמיין, של כל פרקי אבות אמר לנו כבר את הסוד. כתוב, אם תיקח את כל העונג של כל האנשים, של כל הדורות, בכל העולם, תחבר את הכל. טיולים, אוכל, כסף, נשים, תכשיטים, ספורט, כל מה שאתה רק אוהב. תחבר את הכל ביחד, של כל האנשים. כל זה ביחד לא ישווה לעונג של יהודי שומר מצוות צדיק אחד בעולם הבא. שעה אחת. יותר מ-6,000 שנה של מיליארדים של אנשים, כפול כל רגע ורגע, עונג וכסף ואוכל וטיולים והצלחה וכבוד והכל ביחד של כולם. לא מגיע לשעה של יהודי אחד. יפה שעה אחת של קורת רוח בעולם הזה, בעולם הבא, מכל חיי העולם הזה. יפה שעה אחת של קורת רוח בעולם הבא, מכל חיי העולם הזה. זאת אומרת, מה רואים פה? ששעה אחת בעולם הבא כבר עדיפה על כל חיי העולם הזה ביחד, של כולם. אי אפשר לדמיין את זה. בגמרא כתוב לך בכמה ביטויים, רק שתקבל הבנה, שאי אפשר לך לדמיין מה זה אפילו. אז עכשיו בלעם אומר, אני רוצה למות כמו היהודים, ותהי אחריתי כמוהו, וללכת איפה שהיהודים. אבל יש רק בעיה אחת, הוא לא רוצה לחיות כיהודי, שזה עול רציני מאוד, אדם לעמל יולד. רוצה את זה, אבל בלי להזיע. רוצה את זה למרות שאני נוחל, רוצה את זה למרות שאני רמאי, רוצה את זה למרות שאני שקוע בתאוות יום ולילה וחי בשקר, רוצה את זה למרות שאני מורד בהשם והולך אחרי הכסף,
אף על פי שאני יודע דעת עליון. בלעם לא הטיפש היחיד, לבן היה יותר טוב עד נקודה מסוימת, עוד אפשר לדון את לבן לכף זכות. נולד גוי, ארמי, מה הוא מבין מהחיים שלו? היה לו כל מיני טרפים, אלילים. אבל אחרי שהשם פנה אליו, בזמן שהוא רדף אחרי יעקב, הקדוש ברוך הוא אמר לו, תיזהר לא להתעסק עם יעקב. עכשיו השם כבר דיבר איתך, טיפש. אתה מגיע עכשיו ליעקב, מה הוא אומר? איפה הפסל שלי? איפה הטרפים שלי? גנבת את אלוהי, אומר לו. מילא עד עכשיו היית עובד אלילים, טיפש, לא ידעת מימינך ומשמאלך, מובן. אבל עכשיו הקדוש ברוך הוא התגלה לטמא כמוך, לא בשבילך, בשביל יעקב, אבל על הדרך איך לא למדת מוסר. רשעים על פתחה של גיהינום אינם שווים בתשובה. מראים לו בתורה, אתה ראית עכשיו, הוכחתי לך שהתורה היא אמת, הוכחת, אין לי מה לענות. ספר הזה לא יכול היה להיכתב על ידי אדם בשר ודם. אז כתוב כאן 12 פעמים שהסוף שלך יהיה רב אמר אם תמשיך לחלל שבת. אפילו בבית קברות יהודי אסור לקבור אותך, אין לך חלק לעולם הבא. מחלל שבת הרי הוא כגוי לכל דבר, קורט את עצמו מעם ישראל לנצח נצחים. איך אתה יושן בלילה? איך אתה מסוגל לתפקד? הרב יראה לך מה השם כתב עליך בתורה, דברים נוראים. חי כרגיל. כבוד הרב, אני לא מוכן עדיין. ראיתם פעם שמישהו שמציעים לו מיליון דולר ואומר אני כרגע לא מוכן, תן לי רק 100 דולר? לאט לאט, אל תיפול עליי כבד. כבוד הרב, הגזמת, מיליון במכה? תן לי בינתיים 100-200, נראה, תבדוק איתי שבוע הבא אם אני מוכן לקבל עוד. זה בעצם מה שקורה פה. מראים לו את האמת, קיבל עכשיו כרטיס לחיי הנצח. כבוד הרב, אני ספר, קשה לי, אני עובד במספרה בשבת. עד שלא הסברתי לו מה הוא יקבל על כל חיתוך וחיתוך, לא עזב ולא חזר בתשובה. שבסוף ראה מה יהיה המחיר שלו, אמר, מה, אני תן בלומד כאן כל היום, חותך שערות בשביל 100 דולר ליום? חס וחלילה, מה אני? עכשיו הבנתי שיוצא שכרי בהפסדי, עזב את המספרה, חזר בתשובה. אבל אם לא הייתי מראה לו עוד 30 שנה, היה חותך שערות ומבסוט, אני מרוויח 100 דולר ביום. כי אז שהוא הבין שיש מחיר כבד למעשיו, הוא השתנה. אבל לפני זה לא היה על מה לדבר בכלל. אבל ידע שהכל אמת. מה בסוף גרם לו להשתנות? לא האמת, הפחד מהעונש. ודרך אגב, כל מי שאומר לכם אחרת, הוא מבלף אתכם. כמעט כל הבעלי תשובה בעולם חזרו בתשובה מפחד, ואחר כך באה להם גם אהבה להשם, לאמת, לתורה, לגמרא. בהתחלה זה הכל מפחד. וגם מי שחושב שבאמת הוא חזר בתשובה מאהבת השם, בדרך כלל הוא מדומיין גדול. ותדעו לכם עוד דבר, גם מי שחושב שחזר בתשובה מאהבה, אני אוכיח לכם בשתי דקות שאין דקה בחיים שלו ללא פחד. כולנו דתיים בגלל הרבה סיבות. אנחנו גם אוהבים את השם ומעריכים לו טובה ויודעים שזו האמת וזה לטובתנו ויש עולם הבא, נכון, הכל אמת. אבל מה עדיין שומר עלינו מהעבירות? העונש, לאבד את העולם הבא, לאבד את הפרנסה, לא למצוא שידוך, מחלות, כאבים, בעיות, חס וחלילה שזה לא סרטן, הילד חולה, צריך בדיקה עוד שבוע, לחץ, פתאום עם הוציאת התהילים. האוהב הכי גדול של השם, עם כל האהבה שלו, מה שמניע אותו מעלה בעבודת השם, זה העירה מן העונש. זה האמת. והראיה לזה היא, תוציא עכשיו את כל המצלמות פה מהכבישים ותוציא את השוטרים, ותבקש מהציבור לנהוג בזהירות. אני מבקש ממכם רבותיי, למען החיים של כולנו ולמען האמת, לא לעבור את המאה כמש. כן, כן, ודאי, מה השאלה, מה, אנחנו מכירים? תודה רבה, ראש הממשלה, שהוצאת לנו את המצלמות. מה, מה, בשביל מה צריכים פחד, כפייה? למה הכל בלחץ? למה מצלמות, רפורטים, 3,000 שקל על כל שיחת טלפון? מה הולך פה? למה, למה צריך פחד? כי בלי הפחד, כולם מצפצפים על החוק, למרות שיודעים שהחוק נועד לטובת הכלל. כולנו יודעים שהרי אם אתה עושה טקסט בזמן שאתה נוהג, אתה תהרוג מישהו בסוף. ואם לא אתה, השני יהרוג. ומתו כבר מאות בגלל הטקסטים האלה. והנה, ממשיכים.
עכשיו שמו להם גם מצלמות על טקסטים, פתאום כולם מחפשים, וואו, לחץ. אז הרבה אנשים מפסיקים לעבירות בגלל הפחד מן העונש. זה טוב או רע? טוב מאוד. כל פעם שאדם יגיד לך, למה? למה צריך עונשים בתורה? למה צריך פחד? למה צריך שיחות זעם? למה צריך כאלה דרשנים שצועקים ומעוררים? מה, אי אפשר בשקט, בנועם, עם דברים חיוביים? התשובה, אי אפשר. אי אפשר. האחד על אלף אפשר. 999 חייבים לזעזע אותם. וזה תפקידו של הדרשן. דרשן שנתן דרשה ולא זעזע אף אחד, יצא שכרו בהפסדו. עוד יגידו לו, ישבת מול 100 איש בקהל ואחד מהם לא הלך עם איסורי מצפון על העבירות שלו, אז מה עשית בזה? תפקיד שלך לזעזע אנשים. יש לך בקהל מחללי שבת, יש נשים לא צנועות, יש דוברי לשון הרע, יש גנבים, יש נואפים, יש אנשים שמסתכלים דברים שאסור להסתכל, יש אנשים עם כל מיני דברים לא קשרים, ואחד מהם לא יצא מחוזק? מה יצא לנו מכל זה? מה מטרת התורה? להיכנס לחיי הנצח. ועם עבירות לא נכנסים לשם. ואתה רופא רוחני, רב זה רופא רוחני. רופא תפקידו לרפא את האנשים. רופא מרפא את הגוף, רב צריך לרפא את הנפש, את הנשמה. לתקן את המידות הרעות, את הכעס, את הגאווה, את הפריצות, את העצלות, את הקמצנות, את כל הדברים הרעים. רב שלא עשה את זה נכשל לחלוטין בתפקידו, גם אם יש לו מיליון צופים כל דרשה. להפך, ככל שיש לו יותר צופים ואף אחד מהם לא מתחזה, ככה הוא יקבל עונש יותר גדול בשמיים. כתוב את זה מפורש בגמרא, שצדיקי הדור הגדולים נתפסים באבון הדור. כל הארץ יענישו אותך. אם אתה הרב הראשי ויש לך עכשיו דרשה שנתית ואתה צריך לדבר על מה שלא בסדר, במקום לחזק את האנשים אתה נותן להם מחמאות שישארו כמו שהם. כל העבירות שהם עושים ויכולת למנוע, הכל נכנס לך לחשבון. מי אמר שזה טוב להיות רב ראשי? כל הקלקול שבעם תלוי, אם עשית את כל שביכולתך למנוע ולא שומעים, לא בסדר, מה אני אעשה? צעקתי, התחננתי, בכיתי, דיברתי, עשיתי תקנות, עשיתי כל מיני דבר, לא עובד, לא רוצים לשמוע. את הנביא ישעיה רצח אותו הנכד שלו, מנשה, חתך אותו לחתיכות. למה? אמר לו את האמת, הצבן אותו, הלך הרג את הרב הראשי, הנביא ישעיה. רצח את הסבא שלו, מנשה, רצח את הסבא שלו. למה? אמר לו את האמת בפנים, רצח אותו. גם אותי מישהו כמעט רצח פעם בדרשה בברוקלין, קפץ עליי עם סכין או מזלג, לא הספקתי לראות מה זה היה. אבל השם הקדים תרופה למכה, ישב שם איזה בריון, בתוך כדי ישיבה הוא תפס אותו ומשך אותו חזרה על הכיסא. עוד שנייה דוקר אותי. למה? כי אמרתי לו שהוא התחתן עם גויה, והבנות האלה שיש תמונה שלהם על הקיר, שיום אחד הבנות האלה יבינו שהן גויות והם ירצו להתגייר, ואחרי שהם יתגיירו הוא יוכל להתחתן איתם. אז הוא לא הבין. מה? אמרתי לו, הבנות האלה כתוב בתורה שהן לא בנות שלך, אין לך שום קשר איתם. בעולם הבא הם הולכים לעולם של גויים ואתה הולך לעולם של יהודים, גם אם שילמת להם 100,000 דולר לאוניברסיטה כל אחת וקנית לה בתים והכל, כרגע היא גויה. יום אחד תתגייר, ביום שהיא תתגייר תוכל להתחתן איתה. רק למזלך חזל החכמים עשו גזרה שאסור שאדם יישא את ביתו הביולוגית. למה? אחרי שהיא מתגיירת, גר שהתגייר כקטן שנולד דמי, גוי שמתגייר הוא כמו עכשיו תינוק יהודי שנולד הרגע. יכול להיות שהוא בן 40, בשמיים הוא נחשב בן יומיים, כי לפני יומיים הוא התגייר, ירדה לו נשמה חדשה. עכשיו שהבת הזאת התגיירה, הקדוש ברוך הוא אמר, מצידי תתחתן איתה. מה זה תתחתן איתה? היא באה מהזרע שלי לעולם, אני יכול להתחתן עם הבת שלי? היא לא בת שלך, היא אף פעם לא הייתה הבת שלך. התורה היא אמת 100%, לא 80% או 90% או בערך. שאמרתי לך שאם תתחתן עם גויה הילדים הם לא שלך, מה אתה חושב, אני הגזמתי, צחקתי, ימתי? הם לא שלך. בעולם הבא לא תראה אותם לעולם יותר. מה? בחתונות שלהם השקיע מיליון דולר כל אחת. חסר כאלה יהודים באמריקה? בלי סוף יש. בלי סוף. מעל מיליון לפחות כאלה יש, שמחתנים את הילדים שלהם עכשיו גויים. ומה?
אומרים באמריקה איזה אחד שיודע סטטיסטיקה אמר לי דבר, הוא רצה לחזק אותי, אז בזמנו אני דיברתי שבשואה לא כולם היו יהודים, ואז קמו עליי וקפצו עליי ולכלכו עליי בלי סוף, שקרים והגזמות. אז איזה אחד שיודע סטטיסטיקה ואמר לי, אמר לי, תדע, אתה אפילו לא יודע כמה צדקת. אמרתי לו, מה? הוא אומר לי, הסטטיסטיקה כרגע בארצות הברית, שעל כל 100 אנשים שהשם משפחה שלהם כהן, רק 15 מהם יהודים. 85 מהם לא יהודים. האמא שלהם גויה. אמא או הסבתא מצד האמא. קוראים לו כהן, קוראים לו יוסף כהן. יש שם יותר יהודי מזה? אברהם כהן, אברהם כהן, גוי גמור. לוי, גוי גמור. רוזנברג, גוי. מזרחי, גוי. לייבוביץ', גוי. סטרן, גוי. מאות אלפים כאלה באמריקה. אם עכשיו היה קם אובמה בזמנו חוסיין ורוצה להוציא את כל היהודים לעשות להם שואה, והיה הולך לפי מי שמוחזק להיות יהודי, היה תופס 6 מיליון שיש להם שמות משפחה יהודיים, ובמציאות אפילו חצי מהם לא יהודים לפי ההלכה. אז היו אומרים, אובמה רצח 6 מיליון אמריקאים יהודים, אבל במציאות בשמיים כמה באמת היו יהודים, רבותיי? זה החורבן של עם ישראל, ההתבוללות. במקום ליצוק נגד ההתבוללות, באים לדבר על דרשן שמעורר את העם להפסיק עם ההתבוללות. כמובן שכמה כבר אפשר למנוע? 1%, 2%, 4%? במקרה הטוב. אתה כבר תובע עם הזרם, זהו, אין מה לעשות, זה מגפה עולמית, אי אפשר כבר לעצור את זה. כולם כמעט מתחתנים עם גויים באמריקה, ובכל אירופה, 80%, 70%, 72%, כל מדינה ומדינה. יש רק מדינה אחת שאחוז ההתבוללות שם זה 1%. מי יודע איזה מדינה? פנמה. וזה אך ורק בזכות הרב ציון לוי, שהיה שם הרב הראשי, שהוא היה חברותא של הרב עובדיה בפורת יוסף, הוא הלך להיות הרב הראשי בפנמה, הוא דיבר תקיף מאוד, ולא התפשר על שום הלכה שם, והוא הכריח אותם, ואמר להם, מי שהתחתן כאן עם גויה, אפילו תתגייר, הוא מנודה מהקהילה לעולמים. ויש 20 איש בפנמה, אני הייתי שם, סיפרו לי שם אנשי המקום, גבירי המקום, שהיו קשורים מאוד עם הרב, האנשים שמנהלים שם את הקהילה, התארחתי אצלם בשבת, ישנתי אצלם בבית, אכלתי אצלם בשולחן, וסיפר לי אחד מהם, אומר לי, בוא אני אספר לך סיפור שתדע. שבא לכאן הרב, הוא השליט כאן בדיוק מה שהתורה אומרת, בלי חוכמות, בלי התפשרויות. כמובן שיש כזה דרשן שמדבר חזק, לא כולם שמחים. יש אנשים רוצים לעשות עבירות, כן, הוא עצם בגרון זה הרב הזה עכשיו, מפריע. מוציא לנו פה עכשיו שמרן, שמסתכלים עליי, מה זה, הוא מדבר נגד צניעות ואני לא צנועה? הרב נהפך למטרד בעיניהם. אבל שם ברוך השם, להבדיל מהרבה מקומות אחרים, הדרשן, הרב הגאון, הרב ציון לוי עליו השלום, הצליח. הוא עשה את כל הקהילה שם, אוהבי תורה, תומכי תורה מהגדולים בעולם. הרבה מהישיבות שהוקמו פה בארץ, בזכות הכספים שבאו משם. גרים שם שירי תבל, אנשים שהתברכו במיליארדים, והם תומכים פה בכל עולם התורה, בהרבה ישיבות בזכותם. והוא סיפר לי אותו גביר, ש20 אנשים מרדו בגזירת הרב, והתחתנו עם גויות שם. והוא נידה אותם מהקהילה, ואחד מהם הראשון הלך לגור באיזה מקום עם גויים, והשני גם הלך לשם, והשלישי, ככה הם רצו שיהיה להם יהודים בשכונה, אז כל אחד עבר לאיפה... כל אחד שהתחתן עם גויה הלך לגור איפה שהראשון והשני והשלישי, עד שנהיה שם 20 משפחות, האבא יהודי, האישה גויה והילדים גויים. ביום של הלוויה של הרב ציון לוי, איך שעלתה נשמתו לשמיים, לא עברו כמה שעות אפילו, ככה סיפרו לי אנשי המקום, באה שם אוריקן, סופה קטלנית, כל ה20 בתים של הרשעים האלה שם עפו באוויר ככה כמו נייר. הקדוש ברוך הוא החריב את כל ה20 בתים שלהם במקום איפה שהם גרו. ביום שהוא עלה לשמיים, אין לי אני ספק שאיך שהוא הגיע לבית דין של מעלה, אמר אלה ביזו את הקהילה, חילול השם, התבוללו, מרדו, החלישו גם את שאר הקהילה, גרמו למחלוקת. הקדוש ברוך הוא במקום השמיד להם את כל הבתים. למה יש לו לצדיק הזה כזו מילה בשמיים? הרי לא, זה לא קל להגיע לכזה מצב שאתה אומר גזירה והקדוש ברוך הוא בתוך שעה מקיים אותה.
בגלל שהוא מסר נפש על האמת, לא התייפייף, לא התחנחן, לא היה פוליטיקאי, לא התחנף לרשעים, לא אמר תביא אותה, נגייר אותה, לא נורא. הוא לא עשה מהתורה אישה פרוצה שהולכת וזונה אחרי בעלה. לא. אתם רוצים להיות צדיקים? תבואו לרמה של התורה. אני לא אוריד את התורה לרמה שלכם. אין התפשרויות, זה תורת השם, זה לא תורה שלי. מה שכתוב מותר, מותר. מה שכתוב אסור, לא יעזור שום דבר. אני לא אסלף דין אחד בשבילכם. גלגולים הגיעו פה. מעניין גלגול של מי הברווז הזה. ברווז ותל אביב, מי אמן. מילא הייתי באריזונה, כל בוקר אני שומע תרנגולים, אומרים לי יש פה איזה אחמד שכן, יש לו תרנגולים. אבל פה... טוב, אז נתקדם רבותיי. מה עושים? צריכים לחנך מגיל צעיר מה זה התבוללות. אני אסביר לך, אתה יודע מה הסיבה העיקרית להתבוללות היום? מה הסיבה? זה שיש יודעים, אבל מה הסיבה לזה? אתה יודע מה? אני אסביר לך מה. בארצות הברית, באירופה ובישראל זה מדינות מתירניות, מטריאליסטיות, שביססו את כל התשתית שם על כפירה. כפירה בהשם, כפירה בתורה, כפירה בחכמים, כפירה בעונשי התורה, עושים מסחרה מהדת וצוחקים על הקדוש ברוך הוא ככה, יום יום בלי שום בושה. גם באירופה, גם בארצות הברית וגם פה. ברגע שהילדים הולכים פה לבתי ספר חילונים ושם מלמדים שגזלנו לפלסטינאים את הארץ ואנחנו צבא כובש ומצווה להיות גיי ואין בזה שום רע ותפסיקו כבר עם השטויות האלה, מספיק עם הגזענות, מספיק לדבר נגד הערבים ומספיק לדבר נגד הגאים ותפסיקו כבר ומספיק כבר להיות חשוכים ואתם פרימיטיביים וככה הילדים גודלים. אז בראש של הילדים מגיל אפס תכנתו אותם שאין הבדל בין יהודים לגויים, כולם אותו דבר, וכל מי שאומר שיש הבדל הוא גזען. ככה לימדו אותם. אבל מה נעשה שבתורה לא כתוב ככה? התורה אמרה שהיהודים זה העם הכי חשוב בעולם. זה כתוב מפורש, זה גם הגויים יודעים, זה מה שמרגיז פה. הגויים כמעט בכל העולם שאני מדבר איתם, לא מתכחשים לזה. כולם אומרים, you are the chosen people. רק פה! השמאלנים, הליברלים, השונאי דת, עושים הכל כדי לרמוס את התורה. אין את זה באף מקום. אתה לא תראה באף מקום ערס כזה ושנאה לדעת ובחדשות וכל כתבה בעיתון נגד ונגד ונגד, כל הזמן להראות את הרע. אין כזה דבר. אני לא דתי, עזוב אותי. תהיה דתי, אני מכבד אותך, אין שום בעיה. אין את המלחמת קיום הזאת כדי לרמוס את הכל. פעם היה רומאים, יוונים, היום האחים שלך עושים לך את זה פה. השכנים בבניין, אנשים בבית ספר, מורים, חברי כנסת, בוגדים בך ובוגדים בהשם. עושים הכל כדי לרמוס את התורה. ציירו את הבחורי ישיבות כאילו זה איזה פושעים, שודדים, ששודדים את הקופה. 170 דולר מקבל אברך עם 10 ילדים. 170 דולר, יש לי כולל בירושלים, אני יודע כמה הם מקבלים. כמה מקבל מחבל שלומד באוניברסיטה, אחמד ומחמוד? 105 אלף שקל המדינה משלמת עליו להיות סטודנט. שיש ספירה, רוב האברכים עומדים ובוכים על החיילים וקוראים עליהם תהילים ואומרים עליהם קדיש ומכירים להם טובה, חוץ מכמה שוטים שיש בכל מקום, אין מה לעשות, אבל כמעט כל מי שאני מכיר מכבד את החיילים ואף אחד לא שמח שחז וחלילה קורא לחייל משהו רע, להפך, כולם לוקחים ללב. אבל אלה המחבלים באוניברסיטת תל אביב, באוניברסיטה, כל האוניברסיטאות עושים מסיבה בזמן הצפירה, שותים בירות, מרימים לחיים. אזרחי מדינה נולדו פה, פה ביפו, בתל אביב, בכל מיני מקומות. יש להם פנקס, המדינה משלמת להם על כל מחבל שנולד להם הרבה כסף, ביטוח לאומי, והם מצעירים לך בפנים, נשתה לכם את הדם, והם חוגגים עם החמאס, לא איתנו. אף על פי שאם חס וחלילה היינו מפסידים להם, והם היו משתלטים כאן על המדינה, החמאס היה שוחט אותם ברגע, כי הם לא דתיים. החמאס מסתכל על ערבי ארץ ישראל ככופרים. הם לא מסתכלים עליהם כאיזה צדיקים גדולים.
כמו שדאש היה שוחט אותם, גם החמאס היה שוחט אותם. מה חשבתם? מה, אתה נהיית כבר ישראלי, מדבר לעברית כמו ישראלי? החמאס היה אונס להם את הילדים כמו שהמצרים עשו להם, כמו שהירדנים עשו להם. ורק אצלנו השוטים שכבשו את ירושלים ואת הכותל צעקו להם משה דיין וגולדה, תחזרו, לאן אתם בורחים? 95% מהם ברחו בתוך כמה שעות, עזבו את הארץ, ברחו לארצות ערב, ללבנון, לירדן, לכל מיני מדינות. עמדו השמאלנים, צעקו להם תחזרו, ניתן לכם תעודות זהות, למה אתם בורחים? זו האמת, יחזירו אותם בכוח לפה. למה? הבנת עכשיו, אתה שואל אותי על התבוללות? כי אין להם יראת שמיים, כי הם לא מכירים בתורה, הם מעולם לא קראו את התורה, שטפו להם את המוח, כולם אותו דבר, מותר להיות גיי, אין שום בעיה, וזהו זה. ולכן הילד גודל בצורה כזאת, ואחר כך שהוא שומע איזה רב שאומר, רבותיי, אנחנו העם הנבחר ואסור לנו להתחתן עם עמים אחרים, גם אם הגוי יותר צדיק ממני אסור לי להתחתן איתו, מה הוא אומר? גזען חשוך. אני רואה את התגובות, אני רואה מה מגיבים. אני עושה דרשה 10 דקות, סרטון נגד התבוללות, חצי מהקהל ישר כוח, כל הכבוד, תמשיך להגיד את האמת, אל תתבייש, אל תפחד, אנחנו איתך. החצי השני, תמות, גזען חשוך, מה זה פה איראן? הלוואי שתקבל סרטן בראש, שימותו הילדים שלך, כל ערבי פה עדיף עליך. ככה אומרים, תסתכלו, 1,000 תגובות, כך 500 בעד, 500 נגד. כאן יושבים בוגדים, בוגדים פה במדינה, שמחכים ליום שהם ישתלטו פה למדינה, מחבלים. הבנתם רבותיי? זה המציאות פה. ולכן, מכאן עד התבוללות, הדרך היא קצרה מאוד. תוסיף על זה תאוות שהגויות האלה יפות מאוד, ומפתות את כל הישראלים והיהודים בכל העולם, והם הולכים איתם ביחד לאוניברסיטה, יושבים איתם 4-5 שנים, יושב ליד איזה יפהפייה גויה, שכל היום אומרת לו, אני אתגייר בשבילך, מה שתרצה אני אעשה. אז כל יום והיום הם עומדים בניסיונות שמלכתחילה אין להם סיכוי לעמוד בזה, כי אין להם לא תורה ולא מוסר ולא יראת שמיים ולא התחנכו, מעולם לא קראו ספר יהודי. ואני רוצה לשאול אתכם שאלה, אתם מאמינים שיש אחד בארץ היום שקורא לעצמו חילוני, שקרא את התורה פעם אחת מההתחלה עד הסוף בעיון, שהוא יודע רק את הפירוש המילולי? עזבו רש"י, עזבו מדרשים, עזבו קבלה, עזבו כל מיני סודות, עזבו רק את הפירוש המילולי של התורה. אתם מכירים שיש כאן אחד במדינה שמדבר כל היום וכל הלילה נגד התורה? האם אתם מכירים אחד כזה שיכול להרים את היד ולהגיד, כבוד הרב, אני קראתי את כל התורה ואני יכול לפרש לך את כל התורה מבראשית עד הסוף, מילה במילה? יש אחד כזה פה? כל אחד כזה שתמצאו לי, אני נותן לכם פרס $100. אין, לא יודעים מילה בתורה. אני, באו לי אנשים בוגרי אוניברסיטה, למדו, לא יודעים. בוא אני אביא לך, תביא אותם אליי ואני אתן להם 4-5 פסוקים מהתורה ושיסבירו מה הפירוש שלהם, תראה שאין להם מושג. לא ברש"י. אתה יודע איך הם לומדים תורה? כמו שייקספיר, כמו ספר היסטוריה, כמו צ'יזבט. מקרא, כן, כן, ביקורת המקרא. קודם כל מלמדים אותם שלתורה יש 4 מחברים, שזה ודאי לא ממחבר אחד. מראים להם, אתה רואה פה הוא מדבר בסגנון כזה, פה ודאי זה מישהו אחר, ופה זה מישהו אחר. תראה, פעם אחת עד לכאן הוא דיבר בלשון כזאת, מכאן והלאה, חקירה עושים על הספר. קודם כל, מי אמר שמחבר חייב כל הזמן לדבר באותו לשון? קטע אחד הוא דיבר ככה, ופה הוא מדבר אחרת. דבר שני, בכלל לא מבינים מה זה הלשון, למה מדברים פעם אחת ככה ופעם אחת ככה, הם לא מבינים את הסודות שמאחרי זה, כי הם לא מבינים את הפירוש המילולי של המילים. ואני אומר לכם, אני כבר 24 שנה מדבר כמעט כל לילה, ואני כבר אמרתי את זה 100 פעם בשיעור, ועוד אחד לא בא לתבוע ממני $100. אני עוד מחכה שיביאו אחד, שיבוא ויגיד, בוא הנה אני, תביא אותי, תבחן אותי על התורה. יש כאלה אומרים, קראתי את הפרשה של הבר מצווה שלי. נו בסדר, יודע לפחות פרשה אחת. ואני שואל אותם, רבותיי, אני אשאל אתכם שאלה עם יד על הלב. אם אתם מודים שמעולם לא קראתם את התורה, איך אתם כותלים את התורה בכזה זלזול, בכזה בוז, מבלי לדעת מה יש שם אפילו? לא, קראת איזה כתבה בעיתון כופר, או איזה רב לא מצא חן בעיניך, או לא יודע מה,
קראת את התורה לרסיסים. הרי אני למשל, תאר לך שאני אבוא ואתן עכשיו שעתיים דרשה נגד שייקספיר, כותל אותו, מלכלך את שמו, טיפש, מטופש, ספרים משעממים, לא יודע מה. בסוף קם לי איזה ספרן אחד, בוגר בספרות וכו'. מחילה אדוני, כמה פעמים בחייך קראת את שייקספיר? מעולם לא החזקתי ספר שלו ביד, לא קראתי. הרי אני אהפך לליצן הכי גדול בתולדות האנושות שאני צעקתי נגד שייקספיר. בסוף קם אחד אומר לי, בוא נבחן אותך בשייקספיר. אני אפילו לא יודע איזה ספר יש לו, לא יודע שם אחד של הספרים שלו אפילו. איך אני יכול להתווכח נגדו ולהילחם בו מבלי שקראתי את ספרו? אני לא יכול, וזה גם מעולם לא קרה וגם לא יקרה. יש רק ספר אחד שנלחמים בו מיליונים ביודעין שאין להם מושג כלום מה כתוב שם. אף חילוני לא נלחם בשייקספיר, כי יודע, אני לא יודע. אם למדתי אז אני אדבר, אם לא אני לא מדבר. אף חילוני לא ידבר נגד רבין על ספר שהוא כתב, כי הוא לא קרא אותו. תן לי קודם כל לקרוא, אז אני אגיד אם אני בעד או נגד. כל חילוני, אפילו הרדוד ביותר, מבין. אם קראתי את הספר, זכותי להביע דעה לטוב או לרע. אם לא, שקט. יש רק ספר אחד, מתנגדים בלי לדעת מה יש שם. זה אומר משהו, לא? זה אומר דרשני. כי יש רק ספר אחד שהם מסתכלים בו כאיום. הספר הזה ישנה לי את החיים, לא מתאים לי. לכן זה לא משנה כרגע האמת, זה גם לא משנה אם אני מודה מה שהרב אומר או לא. מבחינתי זה איום קיומי, ולכן זה נהפך למלחמת קיומית, מלחמת תרבות וכו'. ואני רק רוצה לסיים רבותיי, כיוון שכבוד הרב הגיע כבר, רק ממש בדקה שניים את מה שהתחלתי בראשית דבריי. שואלים אנשים למה היום אין הרבה ניסים כמו שהיה ביציאת מצרים, כל הדברים האלה שמוכחים לעין, שלא נשאר את זה עוררים, שאפילו פרעה הודה חרטומה והודו אצבע אלוקים. שואלים, אז למה היום? אחד אמר לי, מה, אם הקדוש ברוך הוא יעשה עכשיו מעמד הר סיני מספר 2, אתה יודע מה יקרה פה? יהיה לך פה 3-4 מיליון חילונים, מיד יחזרו בתשובה, כולם יהודתיים, איזה כיף יהיה, כל הממשלה יהודתיים, אף פעם לא יעשו גזרות נגד הישיבות, יהיה פה נפלא, הרי שווה לקדוש ברוך הוא לעשות כזה דבר. התחלתי לתרץ רבותיי, שימו לב טוב, הקדוש ברוך הוא ביום שכתב את התורה ונתן אותה לאנושות, לעם ישראל, בעצם בחר להגביל את עצמו בתחומים רבים. למשל, יש דברים שכתובים בתורה, מרגע שהשם מתחייב עליהם, אין לו ברירה יותר. אין לו דרך לחזור בו או לשנות מילה אחת מהתורה. למה? כי בתורה הקדוש ברוך הוא מציר על עצמו, על אל האמת והצדק, שלא יישא פנים ולא ייקח שוחד, משלם לאדם כמפעליו או כפרי מעלליו, כל הדברים האלה שכתובים בחז"ל בלי סוף. ברגע שאני מציר על עצמי שאני לעולם לא יחזיר צ'ק לאף אדם, אני האדם הכי ישר פה, תבחנו אותי בעסקים, אף פעם לא יקרה כזה דבר שנתתי לך צ'ק והוא יחזור. ואפילו בא בן אדם שמגיע לו שלא ישלמו לו על הסחורה, אני כבר ברגע שהצערתי כזה דבר, ואני הבטחתי שבחיים לא יימצא בספרי אף טעות, ברגע שאני עשיתי משהו נגד ההבטחה שלי בספר ונגד ההתחייבות שלי, בעצם גרמתי שכל התורה שלי תהפך חס ושלום לשקר. אין לי את הפריבילגיה הזאת, גם אם רציתי, לו יצויר, אין לי. עכשיו, אחד משלושה עשר העיקרים של היהדות, שהקדוש ברוך הוא משלם שכר לצדיקים ומעניש לרשעים. ממילא, אם עכשיו בא איזה רשע שנגיד שהוא נכד של איזה צדיק גדול או משהו, והשם ממש לא נעים לו להעניש אותו בגלל שהיה לו כזה סבא קדוש, אבל מה נעשה שהוא היה מחלל שבת וגנב גדול וכו'. אז עכשיו הקדוש ברוך הוא אמנם לא נעים, באמת זה זכות הצדיקים שהיו רבותיו, אבל מה נעשה? יש אמת, יש שולחן ערוך ויש דין בשמיים, ולא ייתכן שמחלל שבת אחד אני אתן פרס בזמן שאני נותן חס ושלום לשני עונש קראת. זה לא ייתכן כזה דבר. ומאלה, איך שקיבלנו את התורה, נכנסו כל המגבלות שהקדוש ברוך הוא בחר לשים פה בעולם. והקדוש ברוך הוא אמר דבר אחד, תדע, יש שטן בעולם, הוא התובע הראשי בשמיים, ויש סנגור שהוא בא להגן עליך על כל הדברים הטובים שעשית. כל שנה ראש השנה מתקיים דיון עליך בשמיים. השטן תפקידו למצוא את כל הרע שבך, כמו התובעים פה במדינה, כל מה שרק יכולים עליך מכניסים לתביעה. אחד באמריקה תפסו אותו עושה משהו,
הלבנת כספים, הלבנת סמים, הכל מכניסים לו. למה? אחד אולי יתפוס. שומעים? ולכן מה רואים פה? הקדוש ברוך הוא ברגע שהוא ברא את השטן, והשטן הוא קטגור שכל היום מקטרג וכל דבר מוצא את השלילי וגם מחטיא את האדם ונעיד עליו וגורם את כל מה שקורה, ברגע שהשטן מקטרג אין הקדוש ברוך הוא בריכה, כמו ביציאת מצרים. משה בוכה, כולם בוכים, הים לא נפתח, המצרים מתקרבים, הקדוש ברוך הוא אומר למשה, מה תצעק אליי? מסבירים המפרשים, מה זאת אומרת מה תצעק אליי? אז למי אני אצעק? לסבתא שלי? למי אני אצעק אם לא אליך? אני תולה את תקוותי בך, מה רע בזה? עד רבה, זה מראה על הביטחון שלי ועל האמונה שלי בך שאני פונה אליך ולא לכל מיני אחרים. אלא הקדוש ברוך הוא אמר לו, תקשיב אדוני, השטן עוצר בעדי מלפתוח את הים. אומר, הללו עובדי עבודה זרה והללו עובדי עבודה זרה, במה הם עדיפים עליהם? אלה לא מאמינים בך ואלה לא מאמינים בך. תראה איך הם בוכים, התחייבת להם שתוציא אותם ותיתן להם את התורה ותביא אותם לארץ הקודש ויבנו את בית הבחירה, וכל זה כבר זה בנבואה מדורות, ותראה איך הם בוכים. אתה רואה שאין להם בך אמונה, לא אופר אם תפתח את הים. ואין לה גנש בחור עכשיו מה לענות, עת כזאת שנסתמו הטענות נגד השטן. לכן הקדוש ברוך הוא אמר למשה, דבר אל בני ישראל וישאו, תעשו מיד מעשה, כי עוד 10 דקות באמת כבר לא יישאר לי מה לעשות וכל התוכנית תיהרס. ואז רץ נחשון, זה בכלל היה אח שלו גרשון שהגה את התוכנית, צריכים להיכנס למים ולפתוח באשן, אבל הוא חשב, נחשון זה שנכנס, נפתח הים וניצלנו. זאת אומרת, מה רואים? שעכשיו הקדוש ברוך הוא אמר לשטן, נו, הללו עובדי עבודה זרה, מה יש לך להגיד? נסתמו טענותיו. בזמן התורה שהקדוש ברוך הוא עשה ניסים גדולים, כל עבירה גדולה 24,000 הרוגים במכה, 3,000 הרוגים במכה, חורבנות נוראים, תחשבו חס ושלום, כאן נפטרו קרוב ל-24,000 חיילים מאז קום המדינה, וקורבנות טרור ב-70 שנה. אנחנו מעכלים את זה לאט לאט, 2, 4, עוד 7, עוד 10, זה כל אחד מהם זה חץ בלב. אבל חס וחלילה, תארו לכם שזה היה קורה במלחמה אחת, יומיים קרב, חס וחלילה מיליון פעם, חס וחלילה, חס ושלום, 24,000 ארונות עומדים ככה, יש פה מישהו שיכול לחזור לשגרה, לתפקד? אנשים ההורגים את עצמם, נראה לי עוד מיליון היום מתאבדים מהצער. זה היה הסוף שלנו. במדבר, עבירה אחת, בום, 24,000 הרוגים, עוד עבירה, 3,000 הרוגים. מה הולך פה? לניסים יש מחיר. אני פותח לך את הים נגד חוקי הטבע, גם לשטן יש יותר כוח כנגד לקטרג, ואין מה לעשות. שום דבר זה לא בחינם, הכל צריך לעמול כדי להרוויח. אני פעם אמרתי לרב קוק לפני 24 שנים, שרק התחלתי להתחזק, הרב קוק מטבריה, הוא היה בסמינר אצלנו בניו ג'רזי, אני התחלתי אז להיות איש מהצוות שם, אמרתי לו, כבוד הרב, תן לי ברכה. ראיתי אותו במו עיניי, 3 ימים לא נרדם, יושב עם גמרא, מנמנם קצת מדי פעם בישיבה, לא הולך לישון, יושב ככה. 3 ימים הוא התפלל להצלחת הסמינר, שהחילונים שם יחזרו בתשובה. אמרתי לו, ניצלתי את ההזדמנות, אמרתי לו, כבוד הרב, תן לי בבקשה ברכה. אומר לי, על מה אתה רוצה שאני אברך אותך? אמרתי לו, שאני אהיה צדיק ואני אתגבר על היצר הרע ולא יהיה לי יצר הרע, משהו בסגנון, אמרתי לו. הוא אומר לי, זה לא ברכה, זה כללה. אומר לי, כל העניין שבאת לפה זה אך ורק להתגבר על היצר הרע, להפך, תחזק ולמד ותלמד הרבה מוסר וכו', אז תתגבר על היצר הרע. אבל אם אני אברך אותך שלא יהיה לך יצר הרע, בעצם אני אברך אותך לעזוב את העולם, פחות או יותר זה מה שיצא מדבריו. זאת אומרת, אדם אומר, אך אוף, היצר הרע, יצר הרע זה הדבר הכי טוב שהשם נתן לך, בלעדיו אין לך שכר. עכשיו כשיש לך יצר הרע, יש לך את הכלים להתמודד עליו ולהרוויח. אם אין עמל, אין שכר, לפום צערה אגרה, כמה שהצער וההתאמצות במעמד של המצוות גדול יותר, וכמה שהיצר הרע שלך גדול יותר והתגברת, שכר גדול. שני אנשים לומדים שעה גמרא, חברותה, אחד שכרו יותר גדול של השני, השני גדל בבית של רב חשוב בבני ברק כל החיים שלו תורה ויראת שמיים, וזה בעל תשובה
יצא מהתופת, מהזוהמה, ונהיה בן תורה לא פחות מזה שגדל בבני ברק. מי יש לו שכר יותר גדול על עמל התורה? זה שיצא מהתופת ונהיה בן תורה אמיתי. כי הקדוש ברוך הוא יודע מאיפה הוא בא ואיזה ניסיונות יש לו, ועל כמה כסף הוא ויתר כדי לבוא ולשבת בכולל. והשני, אין לו אחר, זה הדרך שהוא בא גדל. יש עוד הרבה מה לומר, אלא זמננו אזל, ועכשיו יש לכם את הזכות, זה הדרשה האחרונה עכשיו, או שיש לכם זה עוד? איך אומרים, הכל הולך אחר החיתום, יש לכם אחד מגדולי הדרשנים, בעזרת השם, הרב רוזנבלום בכבוד. תודה רבה לרב הגאון, יוסף מזרחי, השם ישמור לחיים.